אז ברוכים הבאים למי שהצטרף אלינו, ותודה רבה שהגעתם. לי קוראים טלי חליבה. הגעתם לזום בנושא כתיבת קורות חיים. אני מקווה שאתם רואים את המסך. אנחנו נהיה פה בערך עד השעה 6, אני מניחה אולי 6 בקצת. נפגשנו היום לשיחה קצרה בנושא כתיבת קורות חיים. כמו שאמרתי, קוראים לי טלי חליבה, אני עובדת במרכז לאודר. מרכז לאודר נמצא בבאר שבע. מרכז לאודר, אני אגיד עליו ממש כמה מילים בקצרה, הוא קם לפני 5 שנים על ידי רון לאודר וג'יין לפרצות הברית, בשיתוף אוניברסיטת בן גוריון, במטרה לסייע לסטודנטים להישאר פה בדרום, נגב. אנחנו בנוסף למה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו מסיים בכל מה שקשור בעולם העבודה. בתקופה הקרובה אנחנו נקיים הרבה מאוד שיחות זום על כל מה שקשור בעולם התעסוקה, כלים רכים וקשים, הכנה לרעיון דרך זום, ניהול זמן ועוד הרבה מאוד דברים. יש לנו דף פייסבוק, הכל נמצא שם. אנחנו גם עוזרים בחיפוש משרות, יש לנו קבוצת טלגרם, מזמינים אתכם להצטרף. אז קורות חיים, מה זה בעצם קורות חיים? קורות חיים זה איזשהו מסמך שאני כותבת כדי לספר מי אני ומה אני, כשאני מגיעה לשלב של חיפוש עבודה, בין אם אני סטודנטית שסיימתי רק עכשיו, ובין אם אני סיימתי את התואר והחלטתי שהגיע הזמן שאני אצא לשוק, ובעצם אני צריכה לעשות איזושהי בדיקה של התחום שאותו אני רוצה, זה יכול להיות כל דבר, אבל חשוב כמובן לעשות איזושהי בדיקה גם על המשרה, גם על התחום, ובעצם לעשות סוג של אדפטציה בין המסמך שלי לבין מי אני, אוקיי? אז כמו שכתוב, בעצם זה איזשהו מסמך שיווקי שסוקר את כל מה שעשיתי עד היום, כישורים, ניסיון, ידע, וזה בעצם הדבר הראשון שהמעסיק שלי רואה, שהוא זקוק לאיזשהו מועמד מסוים. זה בעצם איזשהו רושם ראשוני שאני רוצה להשאיר אצל המעסיק. כמו שאתם רואים, אני מתרגשת ממש, אני רק אגיד בגילוי נאות שזו פעם ראשונה שאני עושה זום כזה, בשבילי זה ככה פעם ראשונה ואני מאוד מאוד מתרגשת, ובראיון עבודה, כמו שאתם יודעים, זה מעמד שהוא מרגש מאוד, בטח ובטח כשיש איזושהי הרצאה שאני מעבירה, כשאני לא רואה את מי אני, מי אתם, זה ככה מרגש, אז אם אני קצת אגמגם לכם הסליחה, וזה תכף יעבור. בראיון עבודה גם אני יכולה להגיד שאני מתרגשת וזה בסדר והכל טוב. דבר שלא אמרתי זה שאם יש לכם שאלות, אתם יכולים כמובן לכתוב, תהיה לנו איזושהי רבע שעה בסוף אם תרצו לשאול משהו נוסף. מעסיקים, יש להם כמה שניות בודדות לקרוא כל מסמך. אנחנו בעידן של פייסבוק, של פייסבוק ושל אינסטגרם, והמידע הוא קצר מאוד, ולכן קורות החיים צריכים להיות מאוד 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 ממוקדים, מדויקים, ואני צריכה לחשוב איך אני הופכת להיות בולטת יותר על פני מישהו אחר. כמו שאמרתי, אני צריכה בעצם לעשות התאמה בין קורות החיים שלי לניסיון שלי, אחרי שעשיתי איזשהו תחקיר מסוים. יכול להיות שאני צריכה לכתוב קורות חיים באנגלית, יכול להיות שאני צריכה איזושהי תכונה מסוימת שאני צריכה לכתוב, ולכן חשוב מאוד מאוד לעשות איזשהו תחקיר, לבדוק אם יש מישהו שעובד באותו ארגון, רק לאחר מכן ללכת לתוך השלב של הכתיבת קורות חיים. לפני שאני אמשיך, אני רק אגיד שהשוק היום, לשוק בכלל, פייסבוק והכל, מוצפים בהרבה מאוד מידע לגבי איך כותבים קורות חיים. תפתחו כל מנוע חיפוש הכי פשוט, אתם תראו, שאפשר בצורה מאוד פשוטה לכתוב כמה משפטים והכל נמצא מולכם, אבל מה שכן חשוב זה להפעיל איזשהו שיקול דעת ולחשוב האם מה שלי יש להציע, אם אני יודעת מי אני בכלל,
והאם זה טוב לתוך אותה משרה שאני רוצה. אוקיי? אז תדעו שכל מה שאני אומרת כתוב באינטרנט, אבל כן חשוב מאוד מאוד לעשות איזושהי התאמה ולהכיר את עצמי טוב ואת המשרה. אז כמו שאמרנו, קורות חיים זה באיזשהו סיכום כתוב של מה עשיתי עד היום. המטרה היא בעצם להראות שאני רלוונטית לתפקיד מסוים, ואני רוצה שייצרו איתי קשר טלפוני, אני רוצה שדבר ראשון, שיראו, יגידו, וואלה, טלי, הנה, נראית לי טובה, נרים אל הטלפון, ייצרו את הקשר. המידע, כמו שאמרתי, צריך להיות מאוד מאוד ענייני, תמציתי, עובדתי ומדויק, אני לא אסלף משהו שלא עשיתי או מקום שלא עבדתי בו מעולם, אבל יחד עם זאת, אני לא אכתוב שעבדתי במלצרות, וזהו. זאת אומרת, גם אם הייתי מצרית לתקופה של שנתיים, אני אכתוב שהייתי מצרית של שנתיים, אבל לפרט בדיוק מה עשיתי ואיזה ערך מוסף אני אביא אל התפקיד הבא. אני ארוך את המידע באופן שיטתי ועקבי לאורך כל קורות החיים. אם אני עושה את זה בגופן דיוויד 12, אז כל קורות החיים שלי יהיה בגופן דיוויד 12 ברווח שהוא קבוע, והניסוח יהיה בגוף שלישי ולא בגוף ראשון. זאת אומרת, במקום שאני אכתוב הלכתי, ניהלתי, גייסתי, עבדתי, אני אכתוב עבודה תחת לחץ. ניהול, צוות המונה, 3-4 אנשים וכו' וכו', לא בגוף ראשון, אלא בגוף שלישי. זה לא סיפור, סיפור של אנשים, אין סבלנו אותם לקרוא יותר מפוסט של נגיד הפסקה, ולכן גם המסמך צריך להיות מאוד מאוד ממוקד וענייני. אז מבחינת מבנה, פרטים אישיים, אנחנו עוברים כרגע אחד אחד, פרטים אישיים, השכלה וקורסים, ניסיון, שירות צבאי, ופה כתוב שהסדר יכול להיות הפוך, אוקיי? זאת אומרת, אם סיימתי שירות צבאי לפני שנה, אז מן הסתם אני אכתוב שירות צבאי קודם כל לפני השאר. אם השתחררתי, אם יש פה אנשים קצת זקנים כמוני, אם השתחררתי בשנת 2006, אז מן הסתם אני מניחה שעבדתי במקום אחד או שניים לפחות מאז השחרור שלי, אז אני קודם כל אתמקד בניסיון שלי, אם יש לי השכלה וקורסים עם השנים אז אני אכתוב, אבל הסדר שכתוב פה השכלה, ניסיון ושירות אלוהים יכול להשתנות בהתאם לכל אחד ואחד מכם, אוקיי? אבל הדבר השני שאני כותבת זה פרטים אישיים, אז אנחנו עוברים כרגע אחד אחד. מבחינת פרטים אישיים חשוב מאוד מאוד לכתוב את השם המלא שלכם, את הכתובת המגורים העדכנית, מייל שאתם יודעים מה הסיסמה שלו וכולי, מייל שיש לכם חיבור, וטלפון כמובן עדכני, שאתם יודעים שיש סיכוי, אמן הלוואי, שירימו טלפון, ייצרו איתכם קשר. לשיקולכם, אתם יכולים לכתוב מצב המשפחתי, את הגיל והרישיון. אני באה מתוך אג'נדה שאין קשר בין המצב המשפחתי לבין הגיל, לבין הניסיון, כישורים וכו'. המעסיקים שואלים בדרך כלל, למרות שאסור כל כך היום לשאול מה את מתכננת מבחינה משפחתית בשנה, שנה, שנתיים הקרובות, אבל תדעו שאתם לא חייבים לכתוב מה המצב המשפחתי או הגיל, זה לא משהו שהוא מסט, אבל הפרטים האלה חייבים להופיע בתוך הפרטים האישיים שלכם. מבחינת רישיון, אם זו משרה שדורשת נסיעות מרובות, אם זאת משרה של שליחויות לצורך העניין, אז חשוב כמובן לכתוב שיש לי סוג כזה או אחר, זה מבחינת פרטים אישיים. מבחינת השכלה וקורסים, אני אקפיד כל הזמן על סדר כרונולוגי, מה הדבר האחרון שעשיתי, הדבר הראשון, אוקיי? השכלה גבוהה תופיע ראשונה תמיד, גם אם אני תוך כדי לימודים של הנדסאי, עבודה סוציאלית, הנדסה לא משנה, גם אם אני תוך כדי לימודים, אז אני אציין שאני לומדת ב... תוך כדי לימודים, התעודות מקצועיות שעשיתם לאורך השנים שרלוונטיות למשרד, וכמובן בגרות, אוקיי? אז פה יש למשל 2004 עד 2007, תואר BA, מנהל, מכללת ספיר, זה אומר את הסוג של התעודה או התואר, את החוג ואת המקום. אוקיי, אני רק אבדוק אם יש איזה שהן שאלות. דקה. טוב, נבדוק את זה אחר כך, סליחה. זה מבחינת השכלה וקורסים. אוקיי. אז כמו שאמרתי, הסדר הכרונולוגי מהאחרון הראשון, ההשכלה גבוהה תופיע תמיד, תמיד, תמיד ראשונה. אוקיי? אוקיי. עבודות.
כמו שאמרנו, חשוב מאוד מאוד להקפיד על סדר מהאחרון לראשון. עבדתי מקום אחרון עד שנת 2020, או שאני עדיין תוך כדי עבודה, אני אפרט קודם כל את המקום האחרון שעבדתי. אני אפרט כמה שאני יכולה את מה שעשיתי בתוך כדי התפקיד, לפי מה שמבוקש. כמו ששאלו אותי, הגעת ליום עבודה רגיל, מה עשית? אז אני אספר שהלכתי ופתחתי מחשב ועבדתי על דוחות אקסל ועבדתי מול כמה ממשקים. אני רוצה שמי שיקרא את אותו טופס צריך להבין בדיוק מה עשיתי ולמה כדאי ליצור איתי קשר. מבחינת אנשים שעבדו בעבודות זמניות כאלה ואחרות, אם עבדתי פחות מחצי שנה, לא משנה איפה, אני לא אציין בדרך כלל, כי אני רוצה לשדר יציבות. אנשים שעוברים בין עבודות, לא משנה כרגע למה, מסתכלים על זה בעין טיפה פחות יפה, אלא אם כן באמת הייתי תוך כדי לימודים או לפני צבא, ואז באמת עבדתי בעבודות זמניות, ואני אכתוב שזה עבודות זמניות, וזאת הסיבה שהן יהיו קצרות יותר. מבחינת היסטוריה, אני אפרט עד 10 שנים אחורה, אין צורך לפרט יותר מזה, כי רוב האנשים אחרי צבא עובדים בעבודות שהן פשוטות יותר או זמניות יותר, ולכן עד 10 שנים אחורה. אוקיי? זה מבחינת הניסיון התעסוקתי. איך אני כותבת את זה בעצם? אז אני כותבת את התפקיד, את הארגון ואת המקום. לצורך הדוגמה, מ-2014 עד 2019, את התפקיד, את הארגון מוקד שירות טכני של הוט, בבאר שבע. ומתחת אני כותבת בנקודות מה בעצם עשיתי. כמו שאתם רואים, כתוב פה מתן שירות ולא נתתי שירות ללקוחות החברה, אלא הכל בשמות הפעולה. אוקיי, אני לא אחזור, אני לא אכתוב גם עמידה ביעדים וגם עמידה במשימות מרובות, אני כל משפט יפתח באיזשהו מילה קצת שונה, כדי ליצור קצת עניין ופחות מונוטוניות. תזכרו שאנשים היום קוראים דברים בצורה מאוד מאוד מהירה, אני רואה שיש פה מתן שירות, אני רואה פה יעדים, אני אחלה, מתאים לי. ולכן זאת הסיבה שאני כותבת דברים מאוד מאוד קצרים ופשוטים. תחת כל תפקיד יופיעו 4-5 בולטים, זה נקרא בולט במקסימום, ולא יותר מזה, כי אז זה באמת הופך להיות ארוך וקצת מתיש. זה מבחינת הניסיון התעסוקתי. מבחינת שירות צבאי או לאומי, אם השתחררתי אתמול מצה"ל, אז ברור שאני ארחיב בצורה גבוהה יותר, סליחה, לא גבוהה יותר, אני ארחיב יותר מה עשיתי תוך כדי תפקיד. אם השתחררתי לפני 15 שנה, אז מן הסתם עשיתי דבר אחד או שניים, ולכן אני אספר שהייתי בשירות צבאי או לאומי, לא משנה כרגע מה, באיזה תפקיד, באיזה מקום, שירות צבאי מלא, ואיך השתחררתי, אוקיי? אם הייתי קצינה בצבא, אז כמובן שאני כמובן אכתוב את זה, אבל שוב אני אומרת, אם השתחררתי לפני חצי שנה, שנה, שנתיים, אז כדאי שאני ארחיב יותר מה עשיתי בתוך השירות שלי. אוקיי, תזכרו, קורות החיים זה דבר שמשתנה כל הזמן עם השנים. ככל שתצברו יותר ניסיון, הם יראו קצת אחרת. אני מצאתי קורות חיים שלי שכתבתי בשנת 2008, והם נראים מאוד מאוד שונה מאיך שהם היום, ומן הסתם צברתי יותר ניסיון, וככל שיהיה לי, תזכרו שכל עבודה שתהיה לכם, גם אם עבדתם שם שבועיים, זה עוד ניסיון בסופו של דבר. זה מבחינת השירות הצבאי הלאומי. וכל מה שקשור במחשב, היום כמעט כל משרד דורשת לפחות מיומנות בסיסית שכוללת אופיס, קצת וורד, קצת אקסל, קצת פאורפוינט, אבל כמובן שאם דורשים ממני לדעת סך או שפת תכנות, או לא משנה איזושהי תוכנה מסוימת ואני יודעת אותה, אז כמובן שאני אציין אותה תחת מיומנויות מחשב, אוקיי? אם אני יודעת ידע בסיסי מאוד, באופיס, אז אני אכתוב שיש לי שליטה חלקית, בסדר? אני לא אכתוב משהו שאין לי אותו, אבל חשוב להיות כמה שיותר שקופים, תוך כדי כתיבת קורות החיים שלכם. רגע. טוב, בכל מה שקשור בשפות, אני אציין את שפת האם שלי, ואם יש איזשהן שפות נוספות שיש לי שליטה בה, עברית או ערבית שפת אם בדרך כלל, אנגלית ברמת שפת אם זה אומר
שיש לי גם יכולת קריאה, כתיבה, דיבור. אם יש לי איזושהי שפה שהיא אקסטרה, אז אני יכולה כמובן לכתוב, אבל זה לא חובה. אם כותבים בדרישות התפקיד שספרדית או שפות נוספות זה איזשהו פלוס, אז כמובן שאני אכתוב את זה תחת שפות. אוקיי? זה מבחינת שפות. כל מה שקשור בהתנדבות או תחביבים. אתם יכולים כאן לכתוב ניסיונות בלתי פורמליים שהיו לכם, או דברים שהם אקסטרה למשרה, תחביבים נוספים שיש לכם, למשל משרות שהם הדרכה או עבודה סוציאלית למשל, אם עובדתם עם קשישים או עם נוער בסיכון, אז כדאי כמובן לכתוב את זה, כי זה נותן איזשהו ערך מוסף לתפקיד. ותמצית וכישורים אישיים, זה אני חושבת הדבר שהוא בעיניי חשוב הרבה יותר כמעט מהכל. זה יכול להופיע בתחילת המסמך או בסוף. בשורה התחתונה, האם יש לי מיומנויות וכישורים נוספים שלא כתבתי עד עכשיו? איזה ערך מוסף יש לי בתוך התפקיד? האם צברתי ניסיון שהוא לא קשור בניסיון מקצועי דווקא? למשל, ניסיון רב ושירות לקוחות בסביבה מרובת משימות, יכולת למידה, מוטיבציה גבוהה להשתלב בתחומים חדשים, יכולת כל דבר נוסף שיש לכם, שאתם חושבים עליו שהוא אקסטרה אל אותו תפקיד. זה משהו שהוא לא חובה, אני חושבת שהוא נותן איזשהו ערך מוסף טוב מאוד, וכדאי לכתוב אותו גם. מגייס, ממוצע מסתכל על ארבעה דברים בדרך כלל, על יציבות, על רצף, על מה עשיתי ואיפה. ולכן ככל שאני יותר ברורה בזה שאני יודעת שעבדתי בכמה מקומות עיקריים, בזה שיש לי איזשהו רצף, גם אם תוך כדי שנים הייתי או בחופשת לידה או עשיתי טיול בחול ואני אסביר את זה תוך כדי שיחה, אז זה מצוין. אבל אני יודעת ש... קורות חיים, יש בהם איזשהו רצף מסוים. התפקיד שלי, אני יודעת בדיוק מה עשיתי תוך כדי התפקיד, אוקיי? ארגונים כאלה ואחרים חשוב מאוד שיהיו ארגונים כמובן טובים, אני לא מצפה שתשקרו או תסלפו או משהו כזה, אבל אלה ארבעת הדברים העיקריים שמסתכלים עליהם. מבחינת סיכום והמלצות. קורות החיים, כמו שאמרתי, הוא הדבר הראשון שמסתכלים עליו. תחשבו איזה רושם אתם רוצים, איזה מסר אתם רוצים להעביר, לעשות התאמה לקורות החיים שלכם, אחרי שבדקתם איזה תפקיד, איזה ארגון, איזה דרישות, כמה משלמים פחות או יותר, מה הסביבה הארגונית, איזה ערך מוסף אני צריכה להביא. תחשבו למה שיקחו דווקא אתכם ולא מישהו אחר, איזה ערך מוסף יש לכם. סיימתי לכתוב את קורות החיים, ותתנו לעוד זוג עיניים להסתכל על הטופס, לראות שיש אחידות, סליחה, לראות שאין שגיאות כתיב, לראות שהכל ככה ברור וממוקד ולא ארוך מדי וגם לא קצר מדי. אם אתם עומדים לפחות ב-70-80% אחוז ממה שהתפקיד דורש, כדאי לשלוח. הרבה פעמים אנשים אומרים, מה, אין לי את זה, ואין לי את זה, ואין לי את זה. אני אומרת, אין מה להפסיד. אם אתם עומדים לפחות ב-70% אחוז ממה שדורשים, אני ממש ממש בעד לשלוח, במקסימום יצרו קשר, ובמקסימום ישאלו למה אתם לא עומדים, סליחה, למה, איפה עשית X, Y, Z, אז אני אענה, נכון, אין לי... ניסיון ב... לא משנה כרגע במה, אבל אני יכול להביא איתי 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי? אני רק רוצה ככה לחזור אחורה מבחינת המבנה. פרטים אישיים, השכלה וקורסים, הניסיון והשירות יכול להיות הפוך, תלוי מה עשיתי ובין כמה אני. מיומנויות מחשב, שפות, פעילות התנדבותית במידה ויש לכם, התמצית או הכישורים האישיים יכולים להופיע או בסוף או אחרי הפרטים האישיים. זה מבחינת קורות החיים. בואו נראה אם יש לכם איזה שאלות.
ככה רגע. זהו, יש לכם איזושהי שאלות, תודה רבה. אפשר? מקווה שיהיה לכם קצת מעניין. מה שככה אמרתי בהתחלה, שכל אתר כמעט, יש בו אופציה של בניית קורות חיים בצורה מאוד מאוד פשוטה, יש את זה גם ב-All Jobs, יש את זה גם ב-ORS, אני אעלה לכם דרך האתר של לאודר כל מיני אופציות של כתיבת קורות חיים, אתם יכולים לבדוק את זה בשמחה. אם יש לכם איזשהן שאלות נוספות, אני אשמח ככה לענות. זה יהיה בהקלטה דרך עמוד הפייסבוק של לאודר וגם דרך היוטיוב של לאודר. אני אעשה לכם שיתוף מסך. דף הפייסבוק שלנו, כדי שתוכלו ככה להתחבר ולהתעדכן בהכל. דף פייסבוק נקרא מרכז לאודר לתעסוקה. ככה נראה דף הפייסבוק. אני אעשה לכם פשוט שיתוף בצ'אט, אבל ככה הוא נראה, זה ההרצאה של היום. יש פה את כל האינפורמציה שאתם צריכים. שליטה באופיס ומחשב וכל מה שקשור לדיגיטל, האם לציין שליטה בסיסית? זה תלוי משרה. אם זאת משרה שדורשת אופיס, אז כמובן שחשוב, אלא אם כן, סליחה, אלא אם כן זאת משרה שאני לא צריכה בשביל האופיס, אוקיי? זה נורא נורא תלוי בסוג המשרה. אני מקווה שככה עניתי מספיק מדויק. או שאם יש לי זיקה למה שהמשרה כוללת, למה הכוונה, ולדימיר? אני מנסיעה אותך מהשטק. רגע. רגע. ולדימיר, אני לא רואה אותך, אם תצא מהשטק, אני ככה ענה לך יותר מדויק. שומעים? שומעים? היי. אני לא שומעת. לא יודע מה לעשות. כולם שומעים, לא? לא. לא יודע, פתחתי את המיקרופון. טוב, אני אנסה ככה לענות. אני לא מצליחה לשמוע את ולדימיר. הנה, בעיה אצלי, לא שמתי על מיוט. זה אפרופו טכנולוגיה. עכשיו אני שומעת. כן, אז... מעולה. סתם דוגמה, אם יש איזה משרה שנגיד, שזה כאילו ממש, ממש בא לי עליה, כאילו יש לי זיקה לתחום של משהו, אבל אין לי עדיין ניסיון, או אין לי עדיין איזשהו משהו, הדרישות שלהם. האם... צריך איפשהו לציין את זה בקורות חיים. שמה, על אופיס או על בכלל שאין לך זיקה לתחום? בכללי, כאילו, נגיד אני אוהב מאוד מחשבים, והם דורשים ידע במחשב, אז כאילו, נגיד אני יכול בקלות ללמוד את זה, כי יש לי את זה, כאילו, יש לי את הלמידה המהירה. מעולה, אז לכתוב שיש לך יכולת למידה מהירה, ולשלוח, למה לא? בתנאי שאתה עונה לפחות על דרישות בסיסיות שהן קריטיות, בסדר? אם אין קשר בין מי שאני לבין מה שיש, אז כמובן שלא לשלוח, בסדר? אבל אם אתה רואה שזו משרה שאתה חושב שאתה יכול עם ניסיון ועם מוטיבציה, ועם מה שיש, אז בוודאי להגיש, בוודאי. אין מה להפסיד, אבל בתנאי שכתבתי קורות חיים שהם ראויים,
שהם ברורים, שהם ממוקדים מספיק. בסדר? בסדר ככה? אוקיי. רק איפה מציינים את זה? בתכונות אישיות, כאילו, מה ש... את מה? את מה שאמרת, כאילו, הזיקה לזה, או לא יודע, יכולת למידה או משהו כזה. יכולת למידה, זה נקרא תמצית. תמצית, קישורים אישיים, גם אפשר לכתוב. בסדר? תודה. מעולה. לי פרץ אלון שואלת, האם לציין רק עבודות שקשורות לתחום התעסוקה של העבודה שאני פונה עליה? רצוי מאוד שזה יהיה, שיש לך, במידה ויש לך ניסיון בתחום, אבל הרבה פעמים אנשים באים בלי שום רקע, ויחד עם זאת רוצים לבדוק שוב אופציה. תזכרו, כמו שאמרתי לכם, כל שורה, כל עבודה שלי זה עוד שורה, בסדר? כל מה שעשיתם, גם אם זה לתקופה קצרה וגם אם אין קשר, צברתם ניסיון, מיומנויות אישיות, ואני חושבת שממש ממש ממש כדאי. אלא אם כן, ממש אין קשר. אם אני ניגשת למשרת, לא עולה לי עכשיו משהו. אם ממש אין קשר, אז כמובן פחות לציין, אבל ממש כדאי. גם נורא נורא תלוי. אם השתחררתי לפני שנתיים שלוש וצברתי מעט ניסיון, אז כמובן שנכתוב את מה שכן צברתי, ואם לא, אז לא. צריך לעשות התאמה בין דרישות התפקיד ועדיף כמה גרסאות של קורות החיים. תודה לך מאור ויטל על החיזוק. אני ממש ממש מסכימה. יכול להיות לי גרסה אחת למשרת הנדסאי, משרה אחת עוד אחת למשרת אחרי משמרת, עוד אחד למשרת משהו שקשור בחינוך, בסדר? חשוב שיהיה כמה. אני מניחה שרובכם באיזשהו גיל של ככה בין עבודות, וכדאי שיהיה לכם כמה אופציות. תודה רבה רבה על החיזוק. עוד שאלות נוספות? מעולה. אז כמו שאמרתי, דף הפייסבוק שלנו נמצא כאן, שלחתי לכם לינק, הראיתי לכם אותו גם בפייסבוק. קבוצת הטלגרם שלנו, אנחנו נפרסם אותה גם דרך הפייסבוק. אם תרצו לחפש משרות, בין אם זה משרות בתחום מדעי החברה, הנדסאים, אנחנו מחוברים מאוד לכל מה שקשור בדרום, אז אנחנו... עוד שאלות נוספות? מעולה. אז ממש משמחתי להיות איתכם, תודה רבה על ההקשבה. אני שוב חייבת להגיד שהתרגשתי ממש בפעם הראשונה שלי, אני מקווה שבפעם הבאה אני אגמגם פחות. זה דבר שהוא לגיטימי, לפעמים כשאנחנו רוצים עוד משהו, אז אנחנו נורא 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 מתרגשים. אני מקווה שזה קרה גם לכם, וזה עוד יקרה בטוח. אני ממש אשמח לראות אתכם באזורים נוספים, אנחנו עושים ממש אחרי פסח כמות גדולה מאוד של הרצאות נוספות, אז גם דרך הפייסבוק וגם דרך הרשתות וגם דרך הוואטסאפים אנחנו נפיץ. שיהיה לכם המון המון בהצלחה.